למה הירח נראה כזה עצום כשהוא באופק, אבל קטן כשהוא למעלה בשמיים? אז הנה הקטע המפתיע. הוא לא. כשמודדים את הירח בצילום או במכשירי מדידה, מגלים שכשהוא קרוב לאופק הוא פחות או יותר באותו גודל זוויתי כמו שכשהוא גבוה בשמיים. עכשיו, חלקכם יכולים לחשוב שאולי זו דווקא האטמוספירה שגורמת לו לראות גדול יותר בקו האופק. למעשה, זה בדיוק ההפך. האטמוספירה אפילו גורמת לירח לראות קצת יותר שטוח כשהוא קרוב לאופק. אם ככה, אז למה הוא נראה לנו כל כך ענק? הכל מתחיל במוח שלכם. המוח מפרש את האופק כאזור רחוק מאוד, ומשתמש במידע הזה כדי להעריך את הגודל של הירח. הוא גם משווה אותו לגדלים של אובייקטים שנמצאים לידו, כמו עצים, בניינים והרים. זו פשוט הדרך שבה המוח מנסה לתפוס מרחקים וגדלים שבעולם שסביבנו. לעומת זאת, כשהירח גבוה בשמיים, אין לנו כמעט שום נקודת ייחוס שקרובה אליו, ולכן נדמה לנו שהוא קטן יותר. האמת שאתם יכולים לבדוק את זה בעצמכם. בפעם הבאה שאתם רואים ירח ענק באופק, תצלמו אותו במצלמה של הטלפון שלכם, ואז שוב, כמה שעות אחר כך, כשהוא כבר גבוה בשמיים, באותו זום בדיוק. כשתשוו את התמונות, אתם תגלו שהוא בערך באותו הגודל. עוד אופציה היא להחזיק מטבע כשהיד שלכם כמה שיותר מתוחה, ולהשוות אותו לירח שבאופק. ואחר כך, לעשות את זה שוב, לאחר כמה שעות. עכשיו, חלקכם בטח עומדים לכתוב לי בתגובות, רגע, אבל הירח דווקא כן משנה את הגודל שלו לפעמים. אז כן, אתם טכנית צודקים. המסלול של הירח סביב כדור הארץ הוא אליפטי, הוא לא מעגל מושלם. לכן, לפעמים הוא קרוב אלינו יותר, ולפעמים רחוק. כשהוא קרוב במיוחד למה שהתקשורת אוהבת לכנות סופרמון, כן, הוא באמת פיזית גדול יותר. הקוטר הזוויתי שלו בשמיים יכול להיות גדול בכ-14% לעומת ירח מלא כשהוא נמצא בנקודה הכי רחוקה שלו מכדור הארץ. אבל גם אז זה שינוי שהוא יחסית זניח. אם לא הייתם עוקבים אחרי הירח באופן קבוע או משווים תמונות זו לצד זו, כנראה שלא הייתם שמים לב בכלל. לכן, כשהירח נראה פתאום עצום ליד האופק, זה כמעט אף פעם לא בגלל שהוא באמת גדול יותר, זו פשוט אשליה אופטית שנקראת אשליית הירח. כלומר, הירח לא עובד עליכם, אלא המוח שלכם.